שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לעוד פרק של מיקמק ספיישל מים. היום אנחנו נלך לטייל בעולם המיקמק ולראות כמה מקומות יפים שיש בהם מים, כמו קלר. יש פה מקומות, זה מקום יפה שאפשר לשחות בו, והיום אני אעשה את זה עם עוד פעם חברה הכי טובה שלי, קרינה. כן, שלום, אנחנו רצינו לעשות עם עוד חברה בדודה שלי, אבל לא הלך לנו כי זה הולך לי, נכון? אז כמו שאתם רואים, אנחנו כרגע עושים ספיישל מים, כי אנחנו עכשיו במים. עכשיו בואו נלך קצת נראה את המקומות היפים האלה פה. בואי, קרינה. קרינה, את באה? כן. אני שותה שייקספיר. שתיתי. קדימה, את באה? לאן? לפה, לאן? למועדון הריקודים. מי יסביר על המועדון? את או אני? בגלל שאני אוהבת ריקודים ואת ג'ימבו, אז אני אסביר. אוקיי. את תעמדי על ידי, בואי. חכי, אני באה לידך. נשים קצת מוזיקה. שנייה. סליחה, אני הולכת. שמתי מוזיקה, אוקיי? אז פה במועדון הריקודים, איפה שיש פה את ג'ימבו, אז אנחנו יכולים פה לרקוד, כמו שאתם רואים את קרינה רוקדת אופה גמגם סטייל. אז כמו שאתם רואים, קרינה שמחה ממש לרקוד אופה גמגם סטייל, כמו שאתם רואים גם אני ארקוד. ושלוש. מדהים. אנחנו רוקדים פה זה מועדון הריקודים שג'ימבו עם כל הלהקה שלו שר במקרה, ופה אפשר ליהנות ממוזיקה נפלאה שאפשר לרקוד בה. כמה דקות אנחנו רוקדים. אפילו היד שלי דווקא התחילה להיות תהירה עם השיר הזה. את מסבירה להם? אז כמו שאתם רואים פה, אנשים רוקדים כמוני וקרינה. שנייה. אנחנו רוקדים פה זה מועדון הריקודים שאפשר לרקוד פה. בדרך כלל עושים פה לפעמים חתונות. פעם אחת הייתי בחתונה. היה יפה פה. יואו. איך בנשיר אחר? אני לא עושים משהו. למרות שזה כיף. כן, זה כיף, אבל זה נמאס לי כבר. אני עושה שיר אחר, חבל שמשמעים שלך. אוי, הפעם אני מגיעה למקום, לא רוצה עם זה. איפה את? בטעות. חכי עכשיו. הפעם נסיר. מה? תעשי אצלך בשקט שנייה. אוקיי, בואו נעזוב את המקום הזה, כי הוא קצת רועש. קרינה, בואי. הפעם אנחנו הולכים למקום נפלא אחר במפה שלנו, שהוא במקרה חוף הים. כן, חוף הים.
איפה שיש שם את אקסל, החבר של חבורת מיקמק סיטי. לאן את ברחת לי מהמסך? חכי, אני אמצא את הגלשן שלי. רק שאני אמצא אותו. איזה שוגע מגניב. אני שמה משקפי שמש. איפה הגלשן שלי? די, זה לא נכון. חכי, אני אמצא את הגלשן שלי דקה. וואו, איזה כיף פה. נכון? השמש מסנוורת, יום חם ונעים. אין מה להגיד, אלה החיים. אני גולשת. אני נחה במים קצת מתרעננת. ואני גולשת. אנחנו אמרנו שלא היום אנחנו עושים את הסרט על משחקים. נכון, קרינה? הלו. שקט. וואי, איזה מקום נפלא פה, יואו, איזה כיף לשחות. בואי, גם נשקופי שמש. אני לא יודעת, פתאום זה הופיע לי מתישהו. יואו, איזה כיף פה לשחות. בואו נשתעשע. מה זה המשקפיים האלה? בואו נלך שנייה לחנות אחת, בואו. אוי, אין לי פה, אני לא מאמינה. אז יש לי פה תקלה. לא נורא, אז אני אראה להם את החנות הצוללת. אפשר שאני אראה פליז. אז בואי לקניון הצוללת. אבל אני רוצה להסביר על משהו אחר, על מקום סודי. קודם כל זה, חברה. אפשר להסביר? סבירי. רגיל. זה חנות רגילה. מצאתי פה חולצה. בגדים שאפשר זה. מה? תביאו לי חולצה, תביאו לי את החולצה. זה שלי, תביאו לי. יש לי חולצה. לקחתי חולצה מה זה? נו, זה לא נותן לי לקחת. לקחתי? איזה מחויבת אני עם זה? האמת אני מחויבת. נו, זה לא נותן לי לקחת את החולצה היפה הזאתי. אני לקחתי לך את החולצה. אני מעצבנת. אבל היא עדיין נשארה לי פה תלויה. טוב, אולי בפעם הבאה אני אקח אותה. אז אפשר להסביר? תסביר. רגע, אל תיכנסי למקום הסודי, זה כבר יהיה בפרק הבא. אוקיי. אז להסביר על המקום הזה? תסבירי, תודה לאל, אני אמצא קצת בקטלוגים. תקלו, זה מקום רגיל, מקום שאפשר לקנות בו כפכפים, חולצות, כובעים, כל מה שצריך בשביל הים. אבל זה לא סתם חנות רגילה, זה חנות עם מחבואות צבעים. אבל זה אנחנו נגלה בפרק הבא, נכון? אפשר, כן. רגע, אבל מצאתי משהו. הקטלוג הזה לא טוען לי, שנייה אני נכנסת מחדש. וואי, מה זה? הבנתי, וואי. לא סובלת את הגוגל המטומטם הזה. שנייה. יואו, תבואתי, איפה? הנה, פה אני. תסבירי כבר על המקום הנפלא הזה, אפשר להגדיר. יש! השגתי את הגופייה. לא, אז תסתכלו, המקום הזה זה חוף הים רגיל עם חנות רגילה. כן, אפשר לקנות כובעים, כל דבר. אבל גם יש לפעמים שחייבים על זה. ומי שיודע, זה לא סתם חנות. יש לה שני מכשירים סודיים כל כך, שהם דומים, שרק בן אדם רק מיקמק יכול לדמיין לה. אז תודה רבה על ההסבר שלך, קרינה. עכשיו אנחנו נלך למקום הכי כיפי שיש בפרק הזה. לונה פארק. פארק המים! כן? פארק המים. המקום שאת הכי אוהבת ואת מחרפנת אותי כל הזמן לזה. זוזי, אני הולכת לשחות. ווי, אני הולכת למגליצ'ה, אוקיי? אני הולכת למגליצ'ה אדומה. אז כמו שאתם...
כמו שאתם רואים, חמודה, תני לי להסביר. אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה בפארק המים, יש פה משחקים, יש פה כל מיני, יש פה 3 מזרקות עם 3 דרקונים או מינימיקים, יש פה מילקשייק, חנות אחת, וכל מיני ספסלים לישיבה. עכשיו אנחנו נלך שנייה, נלך למגלשה. הנה קרינה מתגלשת כבר. זוזי, חכי לי. לא נעים. סורי, אני משתזפת אחותי. לא להפריע. אני כבר הפרעתי לך. אני קצת עושה... יש פה 2 חפילות. אם אתם ראיתם צופים בבית, יש פה... ראיתי קודם 2 קרינות. אני אומר, הנה אחת הולכת במקום שלה קצת, ואחת עומדת במקום, על אמת. אז אני עומדת, ואני עכשיו ישבתי. וואי, איזה כיף, רק אני מורידה את המשקפיים. אני משחקת באייפד שלי, אוקיי? לא נפריע. יש לה, במה אתה מציין? את רואה שאני משחקת? איפה את? אני משתזפת קצת פה. אוי, אני מתקלחת. אוי. איפה? הנה אתה ראית. אוקיי, מתי כבר ייפתחו הגלידות? בא לי גלידה. גם לי, אבל זה בעוד 16 דקות. ואת לא יכולה בעוד 16 דקות כי נגמר הסרט שלנו. נכון. מילקשייק, אני נכנסת, צ'או. לא, אני רואה 2 אדל. אני רואה 2 אדלות. איפה? חכי לי אדלוש, חכי לאור, חכי. אני תופסת לנו מקום. וואי, זו ספה שנראית כמו ספוג ים, הנה. אי אפשר לעלות על זה, זה מעצבן אותי. הנה, איזה מגניב זה? אני משחקת באייפד שלי בינתיים, עד מלצר, בא לי להזמין. וואי, איזה כיף פה. מלצר, אני המלצר בקיצר. שנייה, אני אלבש כובע של מלצר. כובע מלצר, אני פה המלצר. מה את רוצה, ילדה? אני פה. שלום. כן. אני רוצה, בא לי קוקוס. מה קוקוס? חכי. מה קוקוס? קוקוס. מה? איזה קוקוס? הנה, זהו. קפה ועוגיות. מה? עוד פעם קפה ועוגיות? את עשית את זה בפרק הראשון שלנו. זה מאוד קפה. זה מאוד טרי. אני מזמינה לעצמי שייק. בא לי שייק במקום קפה. אז שייקספיר באיזה טעם? שייק? תות בננה על הדרך. הנה, קחי שייק, תות בננה. אני לא מצליחה לצאת, הנה. שייק, תות בננה. אני רצה. קחי. אולי עכשיו אני אהיה מלצרית וייתן לך? כן. עכשיו אני מלצרית. תני לי לשבת רק במקום שאני רוצה. מלצרית אין בננה, הנה, מה תרצי להזמין? אני רוצה מילקשייק ורוד. מילקשייק ורוד, אין בעיה. למעלה קצפת ואחרי זה דובדבן. תנו לי לעשות, חכי. כמה זמן? מה זה השירות הזה? בוז. נו מה? אני באמת נתקעת. חכי. תביאי, איפה זה? איפה? הנה, את רואה שביד שלי יש מילקשייק? לא, כן. תביאי לי את המילקשייק, אני מטורפת. תביאי. תודה לאל, אני מטורפת. אוקיי. היום נגמר ספיישל המים שלנו, ומחר עוד כיף של פרק מיקמק סיור ברחבי העולם מיקמק. צ'או! צ'או, ביי! צ'או!